פה, הרגתי אותו. איזה תותח אני, די, אני עושה את המשחק. למה אתה לא חי, הלל? מה זה אתה? אי אפשר לאחד אותך. כי אתה נסתר מאוחר. יש! מה יש? יורטים לא. אופס. אני כזה שומע מוזיקה של יום זיכרון, ואני שומע את הרצאה קש. חשבתי שניצחנו. אוי. טוב, עוד אחד. יש ספירה וברודוויל של קש. You'll back me up, right? טוב, יאללה, יחנונים, אני בא. מה זה אתה? טוב, איפה נעשה ספון? טוב, אני... ספון עליו ואני... לא, בוא... תעסוק, לאן? בוא עליי, נוי לא, חכה לנו אני תוך שנייה מגיע. הלל, בוא עליי על הגב. על הגב, הלל, על הגב. טוב, זה... אל תשכחו שזה בטא, יש לזה באגים. זה להתייצר לשטח. טוב, חכה שנייה, נוי, חכה עוד שאנחנו מגיעים, חכה. שמאלה, הגיעות. לא, לסי. מה לסי, לאי? סי! מה אתה גנוב? צא. גנוב. מה אני אעשה? זה ברודוויל. נוי. אז למה שחיתי לפה? לא יודע, זה ברודוויל, אמרתי לו לאי. נוי, בוא, איפה אתה, נוי? הוא ב-A, אני מה הוא שאלתי עושה לך ברודוויל לשמאלה ל-A. בוא נדבר לסוס. יואו, מה זה? בואי, מה זה? מה הולך פה? לא יודע. טוב, בואו למעליות, בוא. כלא נוי. אל תחכו לי, בן אדם אחי יש לו גב של חיה, הוא חזר עד לפה. יאללה מעלית, בואו חברים. פה מעלית. יאללה בואו. לא, למעליות האלה, בואו. חכה. עם איך שיוצאים מזאת רימון. מצד שני המעלית נצטרך, לא? צד שני. קצת שני, בוא'נה. יראו לנו בגב. טוב! דאבל קיל! מה זה, למה אתה מת? תנו לי חיים. קח חיים. עוד לי שאתה מחיה מישהו, שתדע, זה מחיה אותו עם 20 HP. שתדע לתמיד. טוב, בסדר. טוב, עכשיו מה, אתה מבין? זה שלב עכשיו שאין מה לעשות פה. מעלית! הופה, פתחתי עכשיו... למה אתה מת כל הזמן, הלל? כי אני זה שמודיע לכם על המעלית. קח חיים. תודה. אוי, מה זה? טוב, רגע. תשמע איך אני עושה פה את המשחק. הלל, תוריד אותו. תוריד את המסוק, עכשיו. טוב, נו, מה? לאן ירית? זה מתבייש. לאן ירית? מה? פגעת בבניין. תוריד אותו, נו. יופי. הוא צנח למים. יופי. עוד, תוריד את זה עכשיו. מאחוריך, נו. אבל אין לי יותר את זה. מה? אני צריך לקחת. יופי, עכשיו הוא יורה עלינו. טוב, ברחו. שקט, אני הולך להביא את זה. תביא. בואי. מה, אין את זה יותר. מה? זה סטינגר, זה היה מונח, אין את זה יותר. לא הגיוני, זה כמו רכב. אולי צריך לקפוץ סביב זה. אולי זה מתקצר. אז תירה בו עם אחד רגיל. מעלית!
מעלית, מעלית, הלל, מעלית! אני לא פוגע בו! יואו, יואו! עכשיו, יש לי אחד חיים. הנה הוא בא על השם! הרג אותי. תחיה אותי, הלל. יואו, איזה גרועים.